אני רוצה להתחיל במשהו שמדינת ישראל בזה לו. אני רוצה לגעת בנקודה שזה לא גאוות המדינה. זה גאוות העם. זה גאוות היהדות. והיום כל מה שקדוש ביהדות או מקודש ליהדות או גאווה ביהדות הוא בושה למדינה. אני רוצה להתחיל בקידוש השם גדול שהיה לעם ישראל, לתורת ישראל, לאלה שאוהבים את העם שלנו, אבל לאלה שלא לצערי, אז הם לא כל כך אהבו את המעשה התקדימי, המקדש שם שמיים שעשתה בחורה אחת, זמרת, בחורה בשם יובל דיין. ואני לא מדבר כרגע על עניין השירה והמעשים הפרטיים או האישיים או האחרים, איני מכיר, איני יודע, אבל אני רוצה לגעת בנקודה הזו דווקא, שאותה בחורה אוהבת תורה בישראל, אוהבת יהדות, באה ממקום יהודי, באה ממקום מוסרי, באה ממקום ערכי, אפילו קח את תוכן השירים שלה, יש בהם הרבה תוכן, הרבה מוסר, הרבה ערך, הרבה משהו נקי, לעומת כל הזמרים היום והזמרות היום ששום דבר נקי אין שם. אז באה בחורה שנפגשת או פוגשת נשיא, בעצם הנשיא המספר אחד בכל העולם הזה, נשיא אמריקה, נשיא ארצות הברית, ואותו גוי שהרבה ישראלים רצו ללחוץ את ידו, התאהבו ללחיצת ידו, עשו פה הכנה שאם הסכום שהיו משקיעים ביוקר המחיה למה שהכינו להגעתו, לא היה פה יוקר מחיה. אבל זו המדינה הזו. היא לא דואגת באמת לנו, היא דואגת לאנשים ולדברים אחרים. אז יש לי גם תאימה גדולה, הרי אסור ללחוץ ידיים. וגם שהוא נחת, ראית אותו עושה ככה בוקס עם אנשים וכתפיים, כמו תרנגול, כפרות. אבל כשזה הגיע למצב של ביבי, אז הוא לחץ לו יד. אני בטוח שאת הסיבה לזה הם יודעים למה. יש ביניהם הרבה במשותף. ואז הוא גם רצה ללחוץ עוד יד. הפעם הוא רצה ללחוץ יד של אישה, הרי הוא צדיק יסוד עולם. הוא צריך ללחוץ ידיים לנשים. לאחרים הוא לא לחץ. יש לאחרים כנראה קורונה, אבל יובל דיין, אין לה קורונה. אז צריך ללחוץ לה ולהושיט לה את היד. המעשה שהיא עשתה, זה מעשה שלא היה לו תקדים. היה תקדים אחד. אבל זה מצופה מאדם גדול, וזה דבר ענק. מרן הרב עובדיה זצ"ל. גולדה מאיר בא ללחוץ לו את היד, והוא השאיר לה את היד באוויר. אבל פה זה לא מרן הרב עובדיה. ופה זה לא גולדה מאיר, פה זה הנשיא החזק ביותר שיש בעולם, נשיא ארצות הברית. בא ללחוץ יד לאישה יהודייה, והיא בשיא הגאווה, הגאווה היהודית שלה, אמרה לו, מחילה, אני לא לוחצת ידיים, אני שומרת נגיעה. מה שכל העולם רוצה לתת לו יד, מצלם אותו, מתלהב שהוא היה שם, יש אחת שלא התלהבה. היא התלהבה יותר מהכל. להשאיר את היד שלה, יד תאורה ונקייה למי שנתן לה אותה, לקדוש ברוך הוא. קהל קדוש, כמובן שבתקשורת חגגו על זה, חילול השם. חילול השם הוא קרא לזה. המטר 21, גובה של אמן, שכפול של חילול השם. על מה חילול השם? בושה. על מה בושה? בושה למי שלוחצת יד לכל מי שעובר ושב. בושה לאותם אנשים שלוחצים ידיים לכולם, גם למי שלא מכירים. אבל זו גאווה לשמור על היד. זה גאווה לשמור על הגוף. זה גאווה לשמור על הכבוד. זה גאווה לשמור נגיעה. אבל מה לעשות? אתה יודע איך מגלים מה הכי קדוש בעם ישראל? על מה שיוצאים עליו שונאי ישראל. אם בתורת ישראל המצווה הכי חשובה זה מצוות שמירת נגיעה, שמירת התארה, הנידה,
אז אתה תראה אנשים שבזים לה. מי בזים לה? שונא התורה, פינס וכל חבריו. שלפני שבועיים יצאו כבר עם בעדה נשים עשירות ומפורסמות על קמפיין שמירת נגיעה, הם בזו לזה. למה? אם יש קמפיין למצעד גאווה, אנחנו איתכם. אם יש קמפיין לעשות מעשים מתואבים, אנחנו איתכם. אם יש קמפיין לעשות הפלות, אנחנו איתכם. אם יש קמפיין לכל דבר בעולם שהוא לא יהודי, אנחנו איתכם. אבל אם יהיה קמפיין לא לגעת אחד בשני, לא לעשות דברים בזויים, אלא לשמור על הכבוד היהודי, אנחנו נצא עליכם, כי אנחנו שונאים אתכם. ורק על ידי זה אתה יודע כמה מצוות השמירת נגיעה יש לה ערך עליון בתורה. מתי יודעים? שרואים את פינס יוצא, או דומיו ושונא התורה יוצאים על מי שמקדש שם שמיים ברבים. זו הייתה אמורה להיות התנהגות של כל אישה בישראל. לא לוחצים ידיים לאף אדם בעולם, חוץ מלבעלך, אבא שלך ולילדים שלך. ואם זה היה ככה, לא היה הטרדות, לא היה אנסים, לא היה אונסים, לא היו הפלות, לא היו הריונות מיותרים, לא היו בגידות, לא היו. הרבה צרות בישראל. אם רק היינו שומרים על היד הזו. כי יד, לאדם אין יד אחת, יש לו שתי ידיים. ושתי ידיים בגימטריה, י' י' זה כ"ח, וכ"ח זה כוח. היד זו כוח. אז לשונאי ישראל, יובל דיין חיללה את השם. איזה שם יש להם. אולי את שמם. פינס. אבל את שם הקדוש ברוך הוא קידשה יובל דיין. בזה שנשיא מספר אחד בעולם שולח את ידו וזו סירבה. כי ידה טהורה למי שאמר והיה עולם.